שלום, עצרתי רגע לספר לכם על אליהו אלפי, או אלי, החבר הקרוב שלי. את אלי זכיתי להכיר כי הוא מתנדב בביטוח לאומי. לפני 8 שנים שניהלתי סניף חולון גיליתי מתנדב עם נשמה ענקית, שהגיע יום כדי לסייע לאחת ואחד מהאנשים שהגיעו לביטוח לאומי, למלא טפסים ולהנגיש להם את הזכויות. ואז גיליתי אדם יקר, שהוא פעיל חברתי בכל רמ"ח איבריו. אלי מתנדב בשדולת הגמלאים בכנסת, פעיל ומתנדב במשטרת ישראל ועוד בהרבה ארגונים. אלי לא רק עזר לאחד ואחת שהגיעו אליו לחדר לסייע ולמלא את הטפסים ולהנגיש את המידע. אלי חשב איך להקל עליהם את מצוקות היום-יום. אלי ניסה לפגוש עם אנשים וחברי כנסת ואנשים עם השפעה כדי לראות איך אנחנו מסייעים לחברה שלנו, ובמיוחד לאנשים בגיל השלישי, להרגיש טוב יותר במדינה שלנו, לראות איך אנחנו ממצים להם את הזכויות ולדאוג להם. אלי הוא בהסתדרות עובדי המדינה ופעיל שם ומשפיע רבות כדי לעשות את זה. הוא נבחר אצלי כמצטייני המתנדבים, והוא גם נבחר כוותיק מהמתנדבים של מסתדרות המדינה. אלי היקר, אני מאחלת לך המון בהצלחה. תמשיך להשפיע, תמשיך להיות השראה בשביל כולנו, תמשיך לגרום לאנשים לרצות, לסייע ולתרום למדינה שלנו, כי אין על המדינה שלנו. אז אוטוטו חיבוק קרוב מהמדינה, ואני חוזרת ואני אוהבת אותך, נשיקות להתראות.